אוקיי, אז בלי להמתין ולהשתהות הרבה, אני רוצה להזמין את עקיבא קליימן, שמשמש כמנכ"ל תמורה ויושב ראש פורום מנהלי הסדרים פנסיונים, שידון בשינויים הרלוונטיים הצפויים בתחום הפנסיה, במיוחד עם ההחלטות האחרונות של המפקחת. תודה רבה. לפני שאני מתחיל כמה התייחסויות להרצאות הקודמות, אז אני מנכ"ל צעיר בתמורה, אני שנתיים בתמורה, 40 שנה בענף, אבל כשהגעתי לתמורה, אמרתי לעובדי תמורה הנידמים שמה שאני מצפה זה קדימה. שמה שאני מצפה זה שהם יעשו אהבה סוערת עם הלקוחות. ואז זה מתאים להרצאה. גם בהרצאה של רעות דובר על זקן. אני היה לי 40 שנה זקן. ואני הורדתי אותו בגלל שאשתי אמרה לי. אבל השארתי את השפם. ואז אנשים שראו אותי למחרת אמרו, יו, איזה מהר גדל לך השפם. אמיתי לגמרי. דבר נוסף, ראיתי פה שהיא ראתה שקף עם איינשטיין, אז בזמנו אלברט איינשטיין ביקר בארץ, וחיים ויצמן, הנשיא הראשון, לקח אותו בלימוזינה המפוארת מלוד לרחובות, זה כנראה הייתה נסיעה של שעה בערך, ואלברט איינשטיין הסבירו על תורת היחסות הכללית. וויצמן גם היה פרופסור, וכשהוא יצא מהאוטו, אמרו לו, תגיד, אתה הבנת מה שהוא הסביר לך? אז הוא אמר, לא, אבל התרשמתי שהוא מבין בזה, מצוין. אוקיי. אז המצגת נקרא צבא לבול הלונה פארק, כי זה מה שאני חושב שצריך לקרוא לאנשים שיוצאים לפנסיה, שהקטע השלישי של החיים שלהם יהיה הכי כיף והכי נחמד ולא הכי עלוב. מה נהיה פה? למה זה לא עובר לי? זה לא המצגת הנכונה, סליחה. תודה. אז אנחנו נדבר בינתיים, אפשר לספר לכם שאני יושב ראש פורום, אני קוראים לי עקיבא קליימן, 40 שנה בתחום, היה לי עסק שנקרא קלע שמכרתי אותו לפניקס, היה לי בית תוכנה שמכרתי אותו לנס, יש לי בית תוכנה שנקרא תותים, שזה כמו צוות של שניים באנגלית וכמו תותים מרמת השרון בנושא של ביטוח פנסיוני, אני מנכ"ל תמורה מזה שנתיים, אני יושב ראש פורום מנהלי הסדרים בישראל, הייתי יושב ראש הוועדה לביטוח פנסיוני, כל זה צריך להסביר לכם שאני כנראה כבר מבין משהו בנושא. פורום מנהלי הסדרים הפנסיונים זה 15 סוכניות הביטוח הגדולות שעוסקות בנושא של הביטוח הפנסיוני ברצינות, והן בערך נותנות שירות ללמעלה מ-80% מהשכירים במשק. כשאני מדבר על זה, בדרך כלל שואלים אותי מי הסוכניות האחרות, אז על זה יש לי סיפור על שני צרפתים שהלכו ליד כנסייה, ואחד אומר לחבר שלו, חכה רגע, אני ניגש לקבל מחילה. הולך לכומר, אומר לו, כומר, פשעתי, שכבתי עם אישה נשואה. הכומר אומר לו, עם מי? אומר, אני לא יכול לגלות לך. אתה, יש לך בעיה עם המצגת? אתה הורדת אותה. מה? נו. ו? אתה רוצה שאני אביא את הדיסק און קי? לא, זה לא זה, הדיסק און קי. שאני אביא אותו? אוקיי. אז אני אמשיך לספר לכם בזמן שאני אביא את הדיסק און קי, אז הוא אומר לכומר, כומר, פשעתי, שכבתי עם אישה נשואה, והכומר אומר לו, עם מי? אז הוא אומר, אני לא יכול לגלות לך. אז הכומר אומר לו, עם סוזנה מרחוב זה וזה, פינת זה וזה? אז הוא אומר לו, לא. עם ולרי מרחוב זה וזה, פינת זה וזה? אומר לו, לא. ככה 15 שמות אומר לו, לא. שימו לב, גבר שעושה שתי פעולות. ככה, ככה, 15 שמות, הכומר אומר לו, לא. בבקשה. הכומר אומר לו, לא. ואז הוא יוצא החוצה, אז החבר שלו אומר, בוא נה, מלא זמן, קיבלת מחילה? אומר, מחילה לא, אבל כתובות מלא. אוקיי. אני לאט לאט נגמרות לי הבדיחות. אז אני אספר לכם קצת, תראו. כמו שסיפרתי לכם, אני הגעתי לתמורה, אני הולך לדבר איתכם על הביטוח הפנסיוני. אני מבקש להסביר לכם שביטוח פנסיוני זה לא הדבר הכי מעניין בעולם כשמדברים עם אנשים, אבל בדרך כלל זה הדבר שקובע להם איך הגיל השלישי שלהם ייראה. והשם של המצגת, כמו שאמרתי, סבא לבול הלונה פארק, ואני מקווה שהפעם זה יעבוד לי כמו שאני רוצה. כן, ולפני שאנחנו מתחילים, אני רוצה להסביר לכם איך לפי דעתי, לאיפה אנחנו רצים, כל אלה שלא מקשיבים לי. אז אולי כדאי להקשיב לי, אבל כל אלה שלא מקשיבים לי, אני רוצה להסביר להם לאיפה אנחנו רצים. אוקיי? למה זה לא עובד לי עכשיו? מה יהיה? מה נעשה? איך נעשה? עוד בדיחה? תן נושא. מרוקאים, אני לא אספר בדיחות. למה מרוקאי אחד נפגש עם חבר שלו, הוא אומר בוא נשחק שש-בש, הוא אומר למה בוא ישר נריב. אבל אני לא מספר על מרוקאים בדיחות. כן, זה הסרט, בבקשה.
מי שלא מקשיב לי, זה מה שקורה לו. סיכמנו את העניין הזה? איך אני עובר חזרה למצגת? ידידי הטוב, בלעדיך חיי אינם חיים. יאללה, הנה הגענו. אוקיי, על מה אנחנו נדבר? אנחנו נדבר על העובד או המלך, מורה נבוכים לעולם הפנסיוני, תיקון 12, ממשק מעסיקים, הצעת חוק ההסדרים, שיעור התחלופה, סבסוד בקרנות הפנסיה, מודל הצ'ניאלי, זכות הבחירה, ומה עושים בינואר 2016? תקשיבו, כשאני נרשמתי למצגת הזו, אז כל שלושת הנושאים, כל הנושאים מעל שיעור התחלופה לא קיימים. ומאז, בתחום שלנו יש הרבה שינויים, כמו שאתם יודעים, ומאז נהיה לא רלוונטי כל מה שרציתי לדבר איתכם, אז אני אדבר איתכם על הנושאים האלה. תמורה, הגעתי לתמורה, היו לפני שנתיים 304 עובדים, היום 326, ברובם עובדות, 84% עובדות, הרבה דתיות וחרדיות, ואני מאוד גאה בזה, כי אנחנו משלבים אותם במשק, וזה עובדות חבל על הזמן. אז זה תמורה, אנשים ממש טובים, אנחנו עוסקים בניהול הסדרים פנסיונים, מה שאומר ביטוחי מנהלים, קרנות פנסיה, קופות גמל, קרנות השתלמות, ביטוחי בריאות, שאמרו לי להדגיש את זה, אז הדגשתי בסדר גלעד, ביטוחי בריאות, יש לנו 85,000 לקוחות פעילים, ועוד עד 150,000 לקוחות בסך הכל, שאלה הלא פעילים זה כאלה שלא משלמים לנו, או כי הם מבוגרים, או כי הם באיזה אירוע ביטוחי, או כי לא סתם בא להם עלינו יותר. אז הם לא משלמים, אבל יש לנו 150,000 לקוחות. אנחנו מעבירים כל חודש למעלה מ-200 מיליון שקל ממעסיקים ליצרנים. יצרנים בתחום שלנו זה קופות גמל, קרנות נאמנות, קרנות פנסיה, קרנות פנסיה, קופות גמל, חברות ביטוח. בסך הכל למעלה קרוב ל-2.5 מיליארד שקל בשנה, והלקוחות שלנו צבור להם אצל המוסדים, אצל היצרנים, 33 מיליארד שקל, שזה בעיניי מספר עצום. מותר לשאול שאלות במצגת, מותר להרים יד, מותר להעיר לי אם אני מדבר שטויות, זה מאוד רצוי, זה יעשה את זה יותר מעניין, אז למי שיש שאלות, שירים יד, אני מקווה שאני אצליח לענות. בסוף המצגת יש גם עוד פעם את הטלפון שלי לאלה שפספסו ולא רשמו בהתחלה, ויש גם את המייל שלי, מי שיפנה אליי, אני לפעמים בחור עסוק, אבל אני תוך 24 שעות חוזר לכל אחד, זה התחייבות. ומי שיפנה אליי יקבל תשובה, ואני נורא אוהב לדבר עם אנשים, ואני אוהב לעשות איתם מעבר, כמו שאתם זוכרים. אוקיי? אז תראו, מה המצב שקיים היום? המצב שקיים היום, בעצם היום העובד הוא המלך. ואם תשימו לב, במצגת למטה, זה מלווה את כל המצגת, זה לא משהו שהכנתי למצגת הזו. ככה אני חושב, אני עושה הרבה מצגות לעובדים, העובד הוא המלך. והעובד היום יכול לבחור בעצם מה שהוא רוצה. הוא יכול לבחור את התוכנית, הוא יכול לבחור את הסוכן, הוא יכול לבחור את הדמי ניהול, יכול לבחור... ואני אומר לכם, אתם מנהלי משאבי אנוש, שכשבא עובד בארגון, שיש בו נניח מנהל הסדרים, ושלא מישהו יגיד לכם שמנהלי הסדרים מיותרים, כי מנהלי הסדרים זה לא משהו שהקמתי אותו בלילה, נפגשתי באיזה קנוניה עם עוד שלושה אנשים והקמנו מנהלי הסדרים. מנהלי הסדרים זה דבר נדרש שעושה גם אאוטסורסינג לחברת ביטוח, גם אאוטסורסינג למעביד וגם נותן שירות לעובד. אבל אם בא אליכם עובד והוא רוצה סוכן אחר ממה שאתם רגילים, אני באופן אישי מציע לכל אחד ממכם לא להתנגד לזה. כי יש הרבה מאוד פרשנויות משפטיות לסעיף 20 בחוק הגמל, שבעצם כבר שם קבוע שהעובד יכול לבחור מה שהוא רוצה, ומי שמתנגד לזה הוא בספק עבירה פלילית. עבירה פלילית בעברית זה של זה מאסר בצוהר. אני מציע לכם לא להתעסק עם זה, למרות שהממשלה הולכת לחוקק חוק מיוחד שיגיד שהעובד יבחר את מי שהוא רוצה, זה רק עם פופוליסטים, והם רוצים שיגידו שהם עשו משהו. אבל זה, אין בזה צורך היום. העובד יכול לבחור מה שהוא רוצה, ולפי דעתי זה בדין שהעובד יבחר את הסוכן שלו, כי אני כשאני משלם למישהו כסף, אני רוצה לדעת מי זה המישהו הזה. אוקיי? אנחנו צריכים להיות כאלה טובים שעובדים ירצו דווקא אותנו. תיקון 12 עבר בחקיקה ראשית, לפני איזה שלושה שבועות הייתי בכנסת. מה אומר תיקון 12? בדרך כלל חוקים שמאוד משפיעים עלינו, יש להם שם קצר. תיקון 12 זה שם מאוד קצר. מה אומר תיקון 12? הוא אומר שהמעסיק צריך לשלם לכל העובדים את אותם אחוזי הפקדות. זאת אומרת, לא יכול להיות מצב שעובד אחד נניח שלו פנסיית חובה ומפרישים לו ככה, ושני יש לו פנסיה ותיקה ומפרישים לו ככה, ושלישי יש לו ביטוח מנהלים סעיף 14, ומה שקיים היום, אלא בא המחוקק ואומר, לכולם צריך לשלם אותו דבר. קרו שני דברים, א', גנבו לי בדיחה. חמש דקות לא יספיקו לי. א', גנבו לי בדיחה.
איזה בדיחה גנבו לי, כי אני אמרתי שהמקצוע שלי זה לא משהו, כי אני מתעסק במוות, בנכות, בזקנה ובהפרשות. עכשיו אמרו, לא יהיה יותר הפרשות, קוראים לזה הפקדות. אז הלכה לי הבדיחה, אבל תשימו לב שהמעסיק צריך לשלם לכולם 15.83%. וזה אומר שהמעסיקים ישלמו יותר כסף. ויש ארגונים שזה הרבה יותר כסף. ובכנסת אני הייתי בדיון הזה, ושאלו את אנשי האוצר, האם כתוצאה מהדיון הזה המעסיק ישלם יותר, והם אמרו לא. ואם אני הייתי עוסק בזה, אני יושב ראש פורום מנהלי הסדרים, לא יושב ראש פורום מנהלי המעסיקים. אבל אם אני הייתי בעניין הזה, הייתי הולך ומסתכל בדברי ימי הכנסת, ורואה בעצם שהחקיקה הזו נעשתה בדרך שהיא לא דרך, ואני חושב שזה לא ראוי במדינה דמוקרטית. הלאה. האוצר קבע ממשק מעסיקים. מה זה ממשק מעסיקים? דרך אגב, אני לקחתי זמן, וזה לא 5 דקות, יש לי זמן בסדר על השעון. מה זה ממשק מעסיקים? ממשק מעסיקים זה אומר שהמעסיק צריך לדווח את ההפרשות הפנסיוניות, את ההפקדות הפנסיוניות, לפי שיטה שקבע משרד האוצר, עם כל מיני איזונים חוזרים, זה בעניינים טכניים. ויש היום כל מיני לשכות שכר שבאות ואומרות, אני יודע לעשות את זה. הרגולטורית גם הוציאה בנוסף לחוזר הזה טיוטת חוזר שאומרת לחברות ביטוח שמעסיק שלא מדווח לפי הפורמט שהיא קבעה, יש איזה פורמט של אקסל שהן צריכות להלשין עליהם, והרגולטורית לפי חוקי בחר תטיל עיצומים על המעסיקים בגובה של עד 1,800,000 שקל לחודש. ממה שאני אומר עכשיו ברור, שמעסיק סביר הוא לא ייקח את זה על עצמו, אלא ייקח מישהו שיעשה לו את זה. מי יכול לעשות את זה? או לשכות שכר, או מנהלי הסדרים, או סוכני ביטוח. לשכות השכר הן יודעות לעסוק רק בעניין הטכני. זאת אומרת, לקחת את השכר, לתרגם אותו לפורמט XML זה נקרא, שקבע משרד האוצר, להעביר את זה הלוך חזור, אבל אם הכסף של אברהם לא נכנס לתוכנית שלו, בגלל איזושהי סיבה, או לא נכנס לפיצויים, או לא נכנס לתגמולים, הם לא יכולים לטפל בזה. בשביל זה צריך גופים, סוכני ביטוח או מנהלי הסדרים, כמו תמורה. אנחנו בתמורה השקענו בדבר הזה, בתוך ה-326 עובדי תמורה יש 22 אנשים שעובדים במערכות מידע, בטכנולוגיה, אנחנו השקענו בדבר הזה ואנחנו יכולים לתת שירות מלא לכל המעסיקים. בתמורה אנחנו יכולים לתת לכם שקט מוחלט, בגלל זה כתבתי ושקט על פני תאום, המעסיק לא צריך לעשות שום דבר אחר ממה שהוא עושה היום, יש עוד איזה 2-3 פרטים שצריך לתת יחד עם הדוח שכר, זה למשל אם לא משלמים למישהו כי הוא בחופשה ללא תשלום אז צריך לציין את זה בדוח, אבל אנחנו יודעים לעשות את זה ואנחנו השקענו בדבר הזה והשקענו גם פה בכנס הזה והבאנו לפה אנשים מתמורה, נמצאת פה רינת טיקוצקי, תעמדי רגע, שהיא מנהלת משאבי אנוש, תעמדי רגע רינת, ונמצאת פה מירב בן עמי שהיא העוזרת שלי, תעמדי רגע, ונמצא פה גילת חרמון שהוא מנהל הפיתוח העסקי שלנו, ואתם מוזמנים לפנות אליהם אחרי המצגת ולברר פרטים אם אתם רוצים. אוקיי, מה שאני אומר בעצם שהמעסיק לא צריך לשנות שום דבר ממה שהוא עושה היום אם הוא עובד עם תמורה. הצעת חוק ההסדרים זה משהו שאני משקיע בו עכשיו המון המון שעות, שעות רבות הייתי בכנסת, הייתי שר האוצר, אני מכיר חברי כנסת שבחיים לא ידעתי שהם את השמות שלהם, אני כבר כמעט משפחה שלהם, כי הצעה של הרגולטור היא הצעה מסוכנת. בחוק ההסדרים נקבע שהסוכן של המעסיק לא יכול לתת שירות לעובד. ואנחנו אומרים שהדבר הזה ייצור כאוס, והדבר הזה ייצור מצב שאנשים לא יקבלו בכלל פנסיה. זה הטיעון שלנו. אנחנו אומרים שכשיש שני טבחים למנה אחת, היא בדרך כלל יוצאת לא טעימה ובוודאי יקרה. והמצב של השוק שנמצא היום, הוא מצב שבו אנחנו כבר נמצאים בשוק סיטונאי, מנהלי הסדרים, ואני אמרתי את זה גם בטלוויזיה, אצל מתן חודרוב, והוא צחק עליי, אבל אני עדיין צודק, מנהלי הסדרים מרוויחים משהו כמו מנה שוארמה, אמרתי בטלוויזיה, מנה שוארמה וכוס שתייה לחודש משירות לעובד, וזה נשאר נכון, אבל אנחנו, המשרד שלנו הוא בעיר הספר הוד השרון, וכשהלכתי לאכול מנה שוארמה בתל אביב, ראיתי שאני לא צריך גם את המנת שתייה. את השתייה, כי מספיק שאני אגיד שאנחנו מרוויחים כמו מנה שוארמה. אוקיי, אנחנו בפורום מנהלי הסדרים מנסים למנוע את הדבר הזה, הגשנו לשר האוצר חלופות, החלופה שאנחנו מציעים היא חלופה מאוד פשוטה שאומרת, בין כה וכה הסוכן, המבוטח בוחר את הסוכן, את התוכנית, את מה שהוא רוצה, ואם במקרה הוא רוצה גם להשתמש בשירותים של הסוכן של המעסיק, זה סבבה.
אז מה המצב? המצב היום, נכון לרגע זה, וחשוב לי להגיד, בתמורה, למעלה מ-15,000 עובדים, המעסיק משלם בשבילם, והם בוחרים מה שהם רוצים. איך זה קרה? באו אלינו מעסיקים ואמרו, יש לחץ מצד העובדים ליותר בזול. עכשיו, אני ישראלי טוב, וישראלי טוב רוצה טוב ובזול. בפנסיה לאנשים אין מושג מה זה טוב, אז הם רוצים בזול. אני יכול לחסוס על ישראלי שרוצה בזול? לא יכול. אני מזדהה איתו שהוא רוצה בזול. אז באו העובדים, קראו בעיתון, ראו בטלוויזיה, אמרו להם כדאי בזול, באו למעסיק, אמרו תעשה לנו בזול. פנו אלינו המעסיקים, אמרו תעשה לנו בזול, אמרנו לא יכולים יותר בזול. יותר בזול מזה אנחנו מפסידים, לא רוצים להפסיד. לא אמרתי בהתחלה, תמורה זה מוסד עם כוונת רווח. אולי לא היה ברור פה משהו, כן? אמרנו לא יכולים לעשות יותר בזול. אז המעסיק אמר מה עושים? אמרנו לו תשמע, חלק מהשירות מקבל אתה, המעסיק, ואם תשלם לנו על זה, נעשה יותר בזול לעובדים. ויש היום 15,000 עובדים שהמעסיק משלם בשבילם, הוא משלם בעצם בשבילו, שלא יהיה בלבולי מוח לעובדים, שהם יוכלו לעבוד בעבודה שלהם, אבל יש 15,000 עובדים בתמורה שהמעסיק משלם, והעובד יכול לבחור מה שהוא רוצה. הוא רוצה סוכן ביטוח אחר, סבבה. הוא רוצה תוכנית באיזה קרן פנסיה ישירה, סבבה. הוא רוצה על הירח, סבבה, זה לא אכפת לי. אנחנו מתוגמלים על ידי המעסיק בדיוק בשביל זה שאנחנו ניתן לו את השירות. כן. אני חושב שלפי סעיף 20 בחוק הגמל שחוקק לפני 4-5 שנים, כבר זה כתוב שהוא יכול לבחור מה שהוא רוצה. וזה כתוב תשמע לי, אני פשוט מלחיצים אותי בזמן, זה כתוב שהוא יכול לבחור מה שהוא רוצה, ואני יכול לראות לך הרבה פרשנויות משפטיות שאומרות את זה, ואני באופן אישי אומר עוד פעם, תהיו אמיתיים, כשבן אדם משלם עבור שירות, מותר לו לקבוע למי הוא משלם. הרי זה לא ייתכן הדבר הזה שיגידו לבן אדם תשלם 10, 20, 30 שקל לחודש ואנחנו נגיד לך למי לשלם. אני לא מערבב את החוק, אני אומר לך את הפרשנות הקיימת של החוק. אז אני חושב אחרת ממך, עם כל הכבוד. אוקיי? אוקיי, אז על הנושאים הנוספים אנחנו נדבר בכנס הבא. כן, אני רק אגמור את המצגת בזה שאני אגיד לכם שבתמורה יש לנו אתר מאוד משוכלל שאתה יכול לראות, כמו שמזמינים פיצה בדומינוס, אתה יכול לראות איפה הפיצה שלך, אז אצלנו, אם ביקשת מאיתנו נניח הלווה, אתה יכול לראות באיזה שלב זה, אני מסיים. יש לנו דבר שנקרא תזמן שיחה, המוקד של תמורה עונה מאוד מהר, אבל יש לנו משהו יותר טוב מזה, אפילו נכנסים באינטרנט, וקובעים, מקבלים יומן, וקובעים שעה שאתה רוצה שיתקשרו אליך והנושא, נניח אתה מבקש הלווה, ואתה רוצה שיתקשרו אליך ברבע לאחת, אז ברבע לאחת יתקשר אליך בן אדם מתמורה, הוא יהיה מחייך, אני מתחייב שהוא יחייך, וידבר איתך על ההלוואה שלך, זה נורא כיף, אנשים מתים על זה, ואצלנו בתמורה אפשר לראות את כל התיק, ואני הולך הביתה, נשבע לכם, אני רוצה לאחל לכם שנה טובה טובה, עם הרבה שמחת חיים, ותודה רבה על ההקשבה, טלפון וכתובת מייל.